שקט מצלמים. כן, אבל אני לא רוצה לראות. אני לא רואה אותם במסך הקטן, אבל אני מניח שרואים אותם. שאל אותה אם הוא רוצה לאכול כבשה קטנה. או, הוא ישמח.
אתה רואה את ההתחלות הירוקות האלה? כנראה יש להם טעם של כבשים בשיבולות. עבדת יש ארץ נדרת, אני הולך לראות. בשעה 7:05. כבש, סמי. אני חושב שהוא כבש, למה? הוא החליט שהוא רוצה להיות כבש. אוהו, יש כלבים שם. שם תמיד כלבים. לא, יש. לא מעניין אותו מכלום. אני מה נעשה? סמי, אתה לא כבשה חמוד. תן לו, אם הוא אוכל זה כנראה טוב. אני אוכל לו מקרבן את זה, אני רואה שיבולת שואל שלמה בחר. הפכת אותו עם כל הקולורבי הזה לאוכל עציצי. אוכל בהתלהבות. הוא כבר איזה חצי שעה אחרי אוכל את החרה הזה. לא, אני לא אתכח, זה התחיל שבוע שעבר. גדול זה. שכחתי לשים במשחה. משחה של מה? לא, אני רוצה לסיים אותה. כעסה.